ושילמו במשחק מתאמצים לי הפוגה הם גמרו את המרחק וכבשו את הפסגה הם עלו למשחקים למורה ודאגה אם תרצו הם ראשונים זו אין הכלל אגדה הפועל, הפועל, הפועל באר שבע, היי קדימה, היי קדימה כדורגל טוב נציגה הפועל, הפועל, הפועל באר שבע, היי קדימה, היי קדימה במקום ראשון בליגה כל שבוע שעובר נוספות הנקודות וכל מה שיש יותר רק עולים במדרגות זאת ידעו השחקנים וקהל הערבים כל לוחם היונותים ולכן הם אלופים הפועל, הפועל, הפועל באר שבע, היי קדימה, היי קדימה כאן רגל טוב נציגה הפועל, הפועל, הפועל באר שבע, היי קדימה, היי קדימה במקום ראשון בליגה Thank you.